בהפגנה משתתפים אנרכיסטים ופלסטינים, אבל גם אנשי שמאל מוכרים כדוד גרוסמן, אברום בורג ודדי צוקר, שחלקם לא תמיד שבעי נחת מהקו האנטי-ציוני של המחאה. מי זה? למה? זה מה שמסביר אותך, זה. כן, גם זה. כי הם דופקים את העסק, אתה לא מבין שהם דופקים את העסק. יש הרבה פה היום, לא? נכון? תשמע, זה מתגמד מול מה שהיה בל"ג בעומר, רק בסיורים שלי. הם 500. כמה הם פה? אתה יודע מה, נסחף, נגיד שהם 500. אבא אומר שאנשים שם לא רואות. אז אם אפשר להעביר את זה לשם. יוני יוסף הוא בנו של הרב יעקב יוסף. הרב יוסף הוא ממובילי המגמה הלאומנית חרדית שפורחת בשנים האחרונות, והוא אחד מן האידיאולוגים שפוקדים את אתר הציון. יחד איתו פעילים במקום גם לא מעט מתומכי כהנא. זה נכון שזה בעיקר כהניסטים? לא יודע מה ההגדרה של כהניסטים. לא יודע מה ההגדרה כהניסטים. אנשים שהולכים על פי התורה, באים לפה בהחלט. אנחנו מנהלים את המקום דרך משרד התיירות, אני כהניסט. משרד התיירות מנהל את זה פה? משרד מקומות הקדושים שעל ידי משרד התיירות. אז אנחנו כהניסטים. השכונה, כבר אמרנו, מקיפה את קברו של רבי שמעון הצדיק, ואתר הציון ממומן ומופעל על ידי משרד התיירות והאגף לשמירה על המקומות הקדושים, כלומר מדינת ישראל. אבל ההפרדה בין הנעשה באתר הקדוש לבין הנעשה בשכונה לא תמיד קיימת, והיום אף אחד כבר לא שולט בנוער שמגיע למקום, שאוהב את הפרובוקציה, שמחפש את האימון. מה עשית? שרפתי את המסגד, מה עשיתי? איזה מסגד שרפת? איזה מסגד? כולם יודעים, לא צריך לפרט. לא, תגיד איזה מסגד שרפת. לא שרפתי שום מסגד, סתם לא מתבייש. Hey police, they're spraying at me. זהו, מספיק. Did you call the police? מה את עושה ממנו? They were threatening me, they're throwing stones. יאללה, מטומטמת, תעזבי אותו כבר, יא מפגרת. למה אתה כותב מוות לערבים על הבתים של התושבים? אני מאוד שמח שאמרת את זה, כי אני אתבע אותך עכשיו תביעת דיבה. לא תדיבה, יש לי וידאו. אני אתבע אותך דיבה. מי שחווה לאויב במלחמתו. הם גזענים, ששונאים ערבים, ומאיימים על המדינה, ורוצים להפקיר את ירושלים. הם באים לפה ומשמיעים שירי הלל לברוך גולדשטיין. אתם רוצים לנקות את ירושלים ליהודים. הם לא בחרו חמאס, כל החברים שלך? אני לא שאלתי עליהם, אני שאלתי עליך. הם רצו. אתה מהלל את ברוך גולדשטיין. אתם חמאס, אתה הולך לבילעין להשתולל ולזרוק אבנים. אתה תומך טרור. אני משתולל בבילעין כי זה זכותי. זה זכותך להשתולל. כן. פורע חוק. כן, כמוך, סבל אתה. פושע, עבריין, טרוריסט. כמה אתה? אני לא פושע. מה ההבדל בינינו, תגיד לי? אתה פושע, אני פושע. אנחנו שווים, אבל בעיני החוק אנחנו לא שווים. בעיני החוק אנחנו לא שווים. כן. כי חברתם לאויב במלחמתו. זה למה. בדיוק. תשמעו באומות העולם גם כן. אני האויב? אתה מסכן אותי. אתה בוגד בעם שלך. אתה בוגד בעם שלך. אתה בוגד בעם היהודי. אתה גיס חמישי, אתה מודד אותם לפעול נגד יהודים. רק אנחנו. מה נותן לך את הזכות הזאת? עזה לא שייכת להם. התנ"ך, בורא עולם. התנ"ך בתחת שלי. זה התנ"ך, זה בתחת שלי. תתבייש לך. אני גאה בזה. תתבייש לך. אני בוש בבן אדם שהוא נקרא. התנ"ך רוצה לגרש ילדים מביתם, זה התנ"ך שלך? תתבייש לך. זה התנ"ך שלי? התנ"ך אומר שכל הארץ הזאת שייכת לעם ישראל. אתה רוצה להתווכח עם זה? הגברת הזאתי, למה לגרש אותה מהבית? למה? כי היא גירשה יהודים. גזען! כי היא גירשה יהודים מהבית שלה. את גירשת יהודים? לא, ב-48. היא לא... ב-48. מי רצח את שיירת הדסה? את גירשת יהודים. ההורים שלה. היא אומרת לי שלא, מאיפה אתה יודע? היא אומרת לי שלא? וואו. ואחרי כל זה אנחנו שואלים, האם יש מדינה בתוך הסכסוך הלכאורה שכונתי הזה? או שאולי לקובעי המדיניות נוח שקבוצה לאומנית ואידיאולוגית תעשה בעבורם את העבודה המלוכלכת ותספח עוד ועוד שטחים על פי חוק הקניין
לתוך מה שמכונה מערב העיר. כי ברור לכם ולנו שאם למישהו היה בוער לפתור את הבעיה, הוא כבר מזמן היה מגבש מדיניות ברורה יותר כלפי מזרח ירושלים ותושבי הערבים, ולא רק בשייח' ג'ראח.